אדוני בשמחה וגילו ורעדה. כך כתוב בפסוק. פלא. שמעתם פעם דבר כזה? גילו, מה זה גילו? תשמחו. ברעדה. תשמחו ברעדה. ראיתם פעם אחד עושה ככה? בואי נה, זה מהבול שכך קחתו לו ישפוז. או שאתה מפחד, או שאתה צוחק. בדרך כלל מי שמפחד, הוא רועד והוא בוכה. ומתי יש שמחה ורעדה ביחד? זה יש לו ויברציות בגוף. זה לא יכול להיות. איך יכול להיות? זה בן אדם שיש לו בטריה רוטטת. זה משהו דפוק אצלו. לא נורמלי, גילו ברעדה. גילה ורעדה, שואל רבנו יונה, במסכת ברכות, לכוחה זה שני הפכים. שני הפכים מוחלטים, גילה זה שמחה, רעדה זה פחד. מה שייך להגיד גילו ברעדה? תשמעו תשובה של רבנו יונה, רבנו יונה מגדולי הראשונים, תשמעו שהוא עונה. אומר רבנו יונה גירונדי עליו השלום, הענק שבענקים הזה שכתב את הספר שערי תשובה. איי פלא, תשמעו מה שהוא כותב. אומר רבנו יונה, אצל הצדיקים, אצל הצדיקים, כשהם מגיעים ליראת השם, הם מגיעים למצב של יראת השם, יש להם שמחה כל כך גדולה, חבל שלא זוכר את הלשון שלו, שמח ונעלס בה, ככה הלשון שלו. אני שמח כל כך שזכיתי להגיע ליראת שמיים. זו השמחה שלי. אבל עדיין לכאורה השאלה, שאלה בעינה עומדת. איך אפשר להיות שמח ביראה? הרי אם אני אראה, אולי אני לא שמח. אומר רבנו יונה, זה בכלל לא סתירה. השמחה והיראה, הם לא סותרות זו לזו. אתן לכם דוגמה. זה המשל שבזאת הדשמיה אני אמרתי אותו, וזה נפלא. כך שמחתי על המשל הזה כמוצא שלל רב. מורו לה מאיר את עיניי. אמרתי משל למה הדבר דומה. רבותיי, אדם בר מינן הלך לישון בלילה. כמה אנשים הולכים לישון בלילה? מלא. כולם. מי לא יושן? יש כאלה יושנים אפילו ביום, מחמירים. יושנים בלילה. יש כאלה חורפים ביום, הוא באמצע היום יושן. אני מדבר על יושנים בלילה. בבוקר כולם חושבים שזה טבעי לקום. אני רוצה לומר לכם, בבוקר זה טבעי לא לקום, וכשקמת זה נס. פתחת את העיניים? אני חי! אני חי! הודע לי לפניך, מלך! חי וקיים שיעזר דבי נשמתי בחמלה. רבה אמונתך, כמה אתה נאמן, השתבר שבך. פרה עליך, ריבונו של עולם. זה נקרא ראה. תתבונה! אתם יודעים מה זה מודה אני לפניך המלך, חי וקיים שהחזרת בנשמתי? אני מודה לפניך המלך, שאתה חי וקיים, שהחזרת בנשמתי, איך? בחמלה. מה זה בחמלה? כמובן, הוא לא מחזיר לאדם את הנשמה פתאום. אוי ואבוי, מה קורה לו? היה מת. מה עושה כמובן, הוא מחזיר את הנשמה לאט לאט. כך כמו, כנשר יער כינו על גוזליו ירחף. בחמלה, שים לב שבן אדם שמירים אותו משינה באמת בצעקה, זה בר מינן, זה מאוד יכול להביא אותו באמת למצב מסוכה. בחמלה, רבה אמונתך, רבה אמונתך. באמת שמירים בן אדם צריך להעיר בזהירות, לא בצעקות, לאט לאט, לאט לאט נשמתו שווה אליו. רבה אמונתך, מה זה רבה אמונתך? אומר המדרש. חדשים לבקרים, רבה אמונתך. רבונו של העולם, חדשים לבקרים, רבה אמונתך. אנחנו קמים כל בוקר חדשים. חדשים, נתנו לך בלילה את הנשמה, בידך הפקיד רוחי, פדית אותי אדוני אלה מת, כך אנחנו אומרים קריאת שמע, אני מפקיד בחדך את הנשמה, איך היא הלכה למעלה לשמיים? עייפה, חזרת עייף מהעבודה, איך פתאום קמת בבוקר שאתה לא עייף? מה, ישנתי, מזמן ישנת, איפה העיפות הלכה? זה נכנס במזרון, בקפיצים, איפה זה הלך? מה היה עייף? הנשמה הייתה עייפה, אומרים חזל, הקדוש ברוך הוא קיבל פיקדון. בדרך כלל שאני נותן לך פיקדון, מה זה פיקדון? שמור לי על זה. אז שאני נותן לך לשמור על הפיקדון, אז מה? אתה מטפל לי בו? פיקדון איך שקיבלתי, אתה נתת פיקדון מקולקל, מחזיר לך מקולקל. נתת פיקדון טוב, מחזיר לך אותו איכשהו. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא לוקח את הנשמה כשהיא עייפה. מחזיר לך אותה כשהיא רעננה. מטעין לך אותה בלילה. חדשים לבקרים רבה אמונתך, אמונתך מלשון נאמנות, כמה אתה נאמן ריבונו של עולם, הנאמן בפקדונו יחזירנה לו כרצונו, איש לא גבע באבונו, אף אחד לא מת בלילה באבונו, בעולם משאיר אותך, קמת בבוקר, תודה, אני חי, יש כאלה קמים בבוקר, אבל קמים חצי חיים, בר מינן הוא קם עם אירוע מוחי, יד אחת לא זזה,
בר מינן רגל לא זזה וחצי פרצוף לא יכול לסגור עין לא כלום. הוא צריך לדבר עם חצי פה. בר מינן, השם יצילנו, להגיד תודה. תתבונן, אל תישן, אל תישן. ישנת, מה שהתעוררת, תהיה ער. יש כאלה אפילו שהם ערים, הם יושנים. תתעורר, תתעורר, תחשוב. תחשוב על זה. אז אדם הלך לישון בלילה, בר מינן בבוקר קם, חצי בן אדם. שיתוק חצי גוף, השם יצילנו. רופאים, בדיקות, אל תשאלו. אבל הבן אדם בבחור שלנו עשיר. יש לו כסף להשקיע. בא רופא מג'הנם, סוף העולם, אמר לו, יא חביבי, בוא לפה, 300 אלף דולר, אני מעמיד אותך על הרגליים. בוא. כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. נסע עד שמה. נסע סוף העולם, הגיע שמה, שם אותו על שולחן הניתוחים. אמר לו, תתפלל שזה יצליח. אני מקווה שאני אצליח. אני, יש לי סיכויי הצלחה גדולים בדבר הזה. ברוך השם. הוא עושה לו ניתוח. רבותיי, כשנגמר הניתוח, אומר הרופא למשפחה, ברוך השם, הניתוח עבר בהצלחה? אתם יודעים, יש כאלה גמרים, הניתוח עבר בהצלחה, אבל החולה מת. היה אחלה ניתוח, אבל לא יודע למה הוא עובד. טוב, אני לא מדבר על כזה. אני אומר לך שהניתוח עבר בהצלחה, והוא אומר למשפחה, חבר'ה, עכשיו לא נותר לנו אלא להתפלל. בואו נראה באמת תוצאות בשטח. איך בודקים תוצאות בשטח, אם יש לאיש איזה שיתוק או לא? אומר לו, תשמע, הנה מחט. אני לוקח עכשיו מחט, ואני דוקר לך את הרגל. אם זה כואב לך, תצעק. ואם אתה צועק, אנחנו שמחים. למה אנחנו יודעים שהרגל עובדת. אם אתה לא מרגיש כלום, רחת עליך. אני שואל אתכם שאלה, הוא רוצה שיכאב לו או לא? או, הלוואי שיכאב, הלוואי! המחט נכנסת. מה נראה לכם, מה הוא זה? הוא בוכה. הוא בוכה וצוחק ביחד. תגידי לי, הוא שמח או עצוב? הוא ירא ושמח. באותו רגע שהוא הרגיש את הדקירה, זה כואב, אבל זה שיא השמחה בשבילו, כי הוא יודע, אני חי. העבר עובד. רבותיי, תדעו לכם, צדיקים שמרגישים שאין להם יראת שמיים, בשבילהם זה שיתוק. אני משותק. אני לא מרגיש פחד מהשם, זה שיתוק מוחי. אם הגעתי למדרגה שאני שם, שאני ירא, עכשיו אני שמח מה יראה. סוף, יש לי יראה. אני שמח.